שלום לך אישה יקרה. והיום אני רוצה למסור לך מסר מקלפי הטארוט. אני מזמינה אותך לעצום עיניים ולבחור קלף אחד מתוך השלושה ולקבל מסר המיועד לך. יש לנו קלף מספר 1, קלף מספר 2 וקלף מספר 3. ואנחנו נתחיל עם קלף הראשון, שאומר לנו כך, שבחיים שלך היה חורבן, היה נפילה, נפלת, התרסקת, דברים נהרסו. כל אחת יכולה לקחת את זה למקום ולשייך את זה בחיים שלה, אם זה פרידה עם בן זוג, אם זה גירושים, אם זה ליפול כלכלית, לקום. אבל המסר הוא כזה, שמתוך המשבר הזה, מתוך החורבן הזה, את קמת, התעצמת, ובנית לעצמך מגדל חזק ויציב, ממקום החשוך יצאת לאור. זה היה קלף מספר 1. ועכשיו אנחנו נעבור לקלף מספר 2. מראים לנו כאן שנכנס גבר לחיים שלך, יפה תואר, רגיש, מן אדם שאוהב לחלום, ליצור, להגשים. גבר שיצא עליך אהבה נקייה ותאורה, אהבה ללא תנאי. הוא כבר עושה את דרכו אלייך. זה היה קלף מספר 2. ועכשיו אנחנו נעבור לקלף מספר 3. קלף הכוח. קודם כל מראים לנו כאן, אל תפחדי אף פעם משום דבר, כי יש עלייך השגחה עליונה. בורא עולם שומר עלייך. את מוגנת, שמורה. את כן צריכה כן להתחבר ליצירתיות שבך, להגשים את עצמך, לצעוד, להעיז, בלי פחד. ותמיד לזכור שיש עלייך השגחה עליונה. זה היה קלף מספר 3. אני מזמינה אתכן ככה טוב טוב להסתכל על האופציות הקלפים שבחרתן ולזכור טוב טוב את המסר הזה ולקחת אותו הלאה בחיים שלכם. תבורכו.